שלום לכולם, מזגנים מכאן, ועכשיו חזרתי בעוד קומנטרי. לא העליתי סרטון כבר בערך קצת יותר משבוע, כי הייתי בחול, טיילתי בכרתים עם כל המשפחה שלי, וכן, מאוד נהניתי, טיילנו בחוץ, בכרתים אין כל כך כלום, אפילו הדיוטי פרי שלהם אין שם כלום, אז לא מצאתי שם כלום. אני הראיתי לכם עכשיו הפעם גיימפליי של קומבט ארמס. שיחקתי אלימיניישן באויל ריג. סתם התחשקתי לשחק קצת קומבט ארמס היום, אז התחלתי לשחק וסתם צילמתי סרטון כזה נחמד, 30 הריגות שזה כלום, הצלחתי להשיג 9 מהם, שזה די טוב. לא משהו מיוחד כל כך, רק רציתי לעדכן אתכם בזה, זה למה הגיימפליי לא היה כל כך ארוך, רק רציתי שתדעו. סתם יש לי כל מיני קטעים שאני סתם מנסה לבדוק איך הנשק פועל, כי כמה חודשים לא נגעתי במשחק הזה מאז פעם שעברה, אז רציתי לנסות קצת. אחרי זה התחלתי לשחק עם הנשק השני שלי, שאותו אני מכיר יותר טוב, והלך לי יותר טוב. אוקיי, מקווה שנהנתם מהגיימפליי. זה רק היה עדכון. רציתי לעדכן אתכם שתדעו שלא פרשתי ולא כלום, והיום יכול להיות שאני אעשה עוד סרטון, ועם איתי, דואל קומנטרי, או היום או מחר נשחק בבטלפילד, שעכשיו הוא בסרבר צ'ק. סרבר צ'ק מיינטרנס, תקראו לזה איך שאתם רוצים, אני רגיל לקומבט ארמס. אז כן, תהנו משאר הגיימפליי, יאללה ביי.